הרצח של תאיר ראדה, זכרה לברכה, בשירותים של תיכון נופי גולן בקצרין הוא מסוג הדברים שמשאיר אותך בלי אוויר. הורים שולחים לבית ספר ילדה יפה ונחמדה וחכמה בת 13, ואז בהפסקה בין שני שיעורים מישהו רוצח אותה בשירותים, ואני אחסוך מכם את התיאור של המצב שבו מצאו את הגופה. שני החברים הכי טובים של תאיר השתתפו גם הם בחיפושים אחריה. שלום, ספיר תירוש ואביב תותיה. ספיר, אתם פוחדים? כן. מפחיד להיות בבית ספר. תראה, זה פחד לגיטימי, זה בן אדם שהיה איתנו יום-יום. למרות שהיא מהמין השני, הייתה מאוד קרובה אליי. כן, מפחדים קצת. אני חושב שזה לגיטימי. מדברים על זה שאולי ילדים מבית הספר עשו את זה. תראה, בקשר לילדים שבבית הספר, אני אישית לא חושבת שמישהו בבית הספר העז לעשות את זה. כאילו, לדעתי, לא... אנחנו לא יודעים כאילו כרגע פרטים, אף אחד, אנחנו לא יודעים. אבל אני לא חושבת שזה מישהו מבית הספר. תראה, שאני פתחתי עיתון וראיתי מה כתוב שם. אמרו שחושדים שבני נוער וכאלה. וכל מה שכתבו על הבני נוער שלנו, ושאני ראיתי את זה והלכתי כאילו לבית ספר, ראיתי שזה בדיוק ההפך. כתבו שם שיש בנגים בחצר ודברים כאלה, וממש הכפישו את הנוער שלנו. זאת אומרת, אני חלק מהנוער, ואני כבר שנתיים בבית ספר הזה, וזה ממש לא ככה. את יודעת, ראיתי, אני לא זוכר אם זה היה בעיתון או באחד הפורומים, אז אחת הילדות מבית הספר שהתראיינה, היא אמרה שעכשיו כל פעם שעוברת לידה חבורה של בנים קצת יותר גדולים, אז היא פוחדת. תראה, אני אישית, לפעמים מה שקרה, לא פחדתי מכלום בבית ספר. לא מכלום. אבל אם יעברו לידי חבורה של בנים שאני לא מכירה, גדולים ממני, ויסתכלו במבט מפחיד, אני מפחד. ברור שזה פחד טבעי עכשיו לפחד, אחרי מה שקרה לחברה הטובה שלנו. בבית ספר שלנו אין כאילו חבורה מזה ומזה, תיזהרו. אין אצלנו... נכון? אין את זה. אתה לא יודע, לא יגידו לך אם בכיתה זה וזה יש חבורה שצריכים לפחד ממנה. עכשיו, אתה השתתפת בחיפושים אחריה, נכון? כן. בשעה 5:15, אמא של תאיר אילנה התקשרה אליי. שאלה אותי אם אני יודע משהו, היא ממש בכתה בטלפון. אני באותו זמן הייתי ביישוב קרוב, בעניין, עם חבר, מהר הגענו לקצרין עם אמא של החבר, והתחלנו לחפש בעצם בבית ספר. אני הייתי חלק מאלה שמחפשים בשיחים, הביאו לנו פנסים ונכנסנו וחיפשנו, ואז פתאום אמרו לנו ללכת לפינת חי, לחפש שם. מי אמר, השוטרים? השוטרים, מי שהיה שם. ואנחנו הרגשנו ממש מוזר, כי כל הניידות כאן ובפינת החי אין אף ניידת אחת. זאת אומרת, זה מוזר. אז חשדנו, ולבסוף לקחו אותנו לבית הנוער, שהתכנסנו שם, ואמרו לנו שתאיר נרצחה, ובינתיים לא יודעים איך, מי... את גם חיפשת, את היית בשירותים, נכון? ספיר. אני הייתי בלהקת מחול. כן. הייתי בחוג, ורגע שתאיר לא הגיע. חשבתי שהיא הלכה להתכונן עם חברה למבחן, כי יום למחרת היה אמור להיות לנו מבחן. ופתאום המדריכה של החוג הוציאה אותי ושאלה אותי אם אני יודעת אולי איפה היא, או היא התקשרה אליי. והתחלנו להתקשר לחברות ולכל המושבים, למושבים באזור. ואף אחד לא יודע איפה היא. וישר, אחרי שהודיעו לי, רצתי לבית של תאיר. וראיתי את אמא שלה בוכה, ושאלה אותי איפה תאיר. נסענו לבית ספר. היינו ממש בהתחלה שהתחלנו לחפש אני ועוד 4 מבוגרים שחיפשנו. ואז התחילו להגיע המורות, והתחלנו לחפש בכל בית ספר. התחלנו לחפש בבית ספר, ואז אחרי שעה שחיפשנו, ומלא ילדים הגיעו, ילדים מקצרין שבאו לחפש, לעזור לכולם, הוציאו אותנו מהבית ספר. רגע, עכשיו בתוך החיפושים היית גם בשירותים, נכון? לא, זה נכנסתי בתחילת היום, בסוף היום, ב13:45. זאת אומרת, אחרי השעה, אומרים שהיא נרצחה בשעה שביעית, זאת אומרת, את נכנסת כבר אחרי השעה השביעית. כן. אני וחברה נכנסנו לשירותים, כי היינו באזור.
זה לא ידענו כלום, אנחנו לא יודעים כאילו מה היה, אף אחד לא יודע. מה ראיתם? בשעה- דלתות סגורות ופשוט כן. חשבתם שהן סגורות? בשעה אמרנו לו, יש לנו 1:45 לא ילדים. ידעו שאת העיר נעלמה. כאילו, רק היא לא הייתה בכיתה באותו שיעור, וזהו. כאילו, לא, עדיין אף אחד לא... לא, זה לא משהו, תראו, אתם בני 13, הרי יש דבר לגמרי לא הגיוני בכלל בזה שעל הנושא הזה אתם באים הנה, אתם מזמינים אתכם בשמחה. זה לא דבר שלא ילדים בני 13 ולא אנשים מבוגרים מסוגלים לדמיין בכלל. איזה מין ילדה היא הייתה? תאיר הייתה ילדה, איך אפשר להגיד, מושלמת. אומרים אין כזה דבר, היא הייתה ילדה מושלמת, כאילו. היא הייתה ילדה שאם יש את הבנות האלה שחייבות להחזיר, אם עושים להם משהו, תאיר הייתה תמיד הילדה שלא שומרת, היא הייתה אומרת בסדר, נעבור. ותמיד הייתה ילדה שעוזרת. היא הייתה ילדה מדהימה, היא חברה ממש טובה, כאילו. כל בעיה שהיה לי, הייתי באה אליה. יש כאילו, אומרים, יש משפט שיש חברים באש ובמים, ויש חברים שרואים אש קופצים למים. ולמרות שהיא הייתה בת, ואני כאילו בן, אז... היית חבר שלה פעם כשהייתם ילדים. כן, אבל זה היה שטותי ולא משהו רציני, והיא הייתה כאילו בעצם תמיד, גם בקושי, גם בעצב וגם בשמחה. הילדים, הרי הילדים מתכנסים, הולכים לבית ספר בכל זאת, מדברים ביניהם, מה אתם מדברים ביניכם? אנחנו מדברים על איך שחסר לנו. תראה, אנחנו לא מעכלים את זה. אני חושבת שביום רביעי תבוא ותמשיך לרקוד איתי. ותמיד, כאילו, תמיד היא הייתה הכי מוכשרת בחוג. הייתה הכי טובה. בכל החוגים שהיינו. תמיד המורים היו אומרים שהיא הכי מוכשרת. ובאמת, היא הייתה רקדנית, היא רקדה... רצתה להיות דוגמנית, נכון? היא רצתה, החלום שלה להיות כיאוגרפית בקליפים בחול. זה היה החלום שלה להיות. וגם היה המשאלה שלה, וגם החלום שלה, שיהיה שלום בין כל העמים. ואני אמרתי שאני רוצה להגשים לה את החלומות שלה. כאילו, כל מה שהיא תרצה, אני אעשה. אם היא תרצה להיות רקדנית, אני רוצה בשבילה עכשיו להיות רקדנית בחול, ואני רוצה להגשים את החלום שלה שיהיה... אני לא רוצה להתערב לך ואת תעשי מה שאת מבינה. לדעתי, אני חושב שלפי מה שאת מתארת אותה, היא הייתה רוצה שתגשימי את החלומות שלך ולא את שלה. אבל אני רוצה להגשים שלה. אבל כנראה דיון אחר. ספיר ואביב, תודה רבה שבאתם לאולפן, ותעברו איכשהו את התקופה הזאת. תודה.